תודה רבה, פרופסור אידלמן. הגעתי בזמן. ביום שני, 30 לדצמבר 2019, רופא עיניים בשם לי ון לי אנג, בן 34, בזמן עבודתו בבית החולים יואן, שם לב לשישה חולים מאושפזים עם דלקת ריאות קשה ומחלת חום, כולם מאזור השוק המקומי לפירות ים. בו ביום העביר בקבוצת הוויצ'ט של חברים למקצוע שיש לו חשד של התפרצות הווירוס סארס-לייק. עוד לא היה ברור איזה וירוס. הוא ביקש להזהיר את החברים שלו, חברים למקצוע, ואת המשפחות שלהם. הוא הבין וידע שמשהו פה מתפתח. תוך שעות המידע עבר ברשתות מבלי למחוק את שמו. יום למחרת, ב-31 לדצמבר 2019, רשויות הבריאות ביואן יוצאים בהודעה לארגוני הבריאות שיש מספר אשפוזים עם דלקת ריאות מסיבה לא ידועה. עוד נמסר בהודעה שחל איסור להפיץ מידע זה. בו ביום דוקטור לי זומן לבירור בהנהלת בית החולים. מאוחר יותר באותו היום, ב-31 לדצמבר 2019, הודיעו הרשויות על התפרצות דלקת ריאות לארגון הבריאות העולמי WHO. ביום שלישי לינואר 2020 זומן דוקטור לי למשטרה לחקירה, הוזהר ונדרש להתחייב שלא לעבור על החוק בעתיד, גם בהפצת שמועות והפרעה חמורה לסדר הציבורי. כשבוע יותר מאוחר, ב-10 לינואר 20, דוקטור לי סבל משיעול, למחרת הופיע חום גבוה, הושפז במחלקה בבית החולים בו הוא עובד, הידרדר נשימתית ועבר לטיפול נמרץ. ביום ראשון לפברואר 2020, אחרי 18 ימי אשפוז, נמצא חיובי לקורונה וירוס. דוקטור לי נפטר ב-6 לפברואר 2020. הבאתי את זה לכאן כי כולנו מחויבים להזכיר את שמו של רופא אמיץ ומוכשר שחשף התפרצות, אבל סרבו לשמוע אותו. כאן אנחנו עדים למצב בו נרמסה האוטונומיה של הרופא, ואנחנו כהסתדרות רפואית לא יכולים להשלים עם זה שאוטונומיה של רופא נפגעת. להבדיל אלף הבדלות, גם בארץ אנו רואים ניסיונות של משרד הבריאות להתערב באוטונומיה של הרופא, וניסיונות אלו כשלו, מאחר ואנחנו העמדה שלנו ברורה: לא ניתן לפגוע באוטונומיה של הרופא. הרופא מחויב בראש ובראשונה לחולה. אנחנו ניתן מספר דוגמאות. אנחנו התנגדנו והודענו שלא נקיים חוזר של משרד הבריאות בעניין טיפול אנטיביוטי אחיד בכל בתי החולים, שכן זה דבר שהוא לא מקובל באף מקום בעולם, כאשר הסביבה החיידקית היא שונה, המצב הסוציו-אקונומי של כל בית חולים, של האוכלוסייה שהוא משרת, היא שונה, כך שלא ניתן לתת טיפול אנטיביוטי אחיד. עמדנו על עמדתנו
והודענו לאיגוד הרופאים למחלות זיהומיות שלא לשתף פעולה. מעבר לזה, התנגדנו והודענו לרופאים שלא לקיים את חוזר המנכ״ל בעניין הקשר בין הרופאים לך. לזה היא ברורה. מטרתנו הייתה ברורה למנוע, מטרת החוזר הייתה ברורה למנוע מידע מהרופאים על תרופות חדשות בציוד חדש, מאחר וזה יקר. אנחנו נמשיך לפעול לטובת החולים שלנו ונדרוש הכנסה של תרופות חדשות כמו גם ציוד חדש. ההסתדרות הרפואית תשמור מכל משמר על האוטונומיה של הרופא בכדי לשמור על זכויות החולה. אין ספק שהתפרצות הקורונה וירוס מציבה אתגר בפני מערכת הבריאות בעולם ובישראל. משרד הבריאות נקט במספר פעולות מנע. האם זה מספיק? אלה שאלות לדיון שנעלה בפאנל הזה. תודה רבה.